אני רואה שהרבה פעמים את מראיינת את הלקוחות שלך. בואי תספרי לי, למה את עושה את זה? למה את מראיינת אותם? מה זה נותן? אז בעצם זה נותן להם ליצור נראות שתשמח אותם, ושאנשים יבינו למה לבחור בהם. כי הרבה פעמים יש לנו נטייה בתור עצמאים, בייחוד התחום שאני מלווה, זה תחום הרפואה המשלימה והאימון, שכל הזמן עומדים מאוד כלים מקצועיים. ואז כשמגיעים לרעיון, לא יודעים על מה לדבר, ובעיקר חושבים בטעות שהפן המקצועי נורא מעניין את הלקוחות. אוקיי, כל המילים המסובכות האלה? המילים המסובכות, מה אני בעצם עושה בעסק שלי, חושבים בטעות שזה גורם לי להיראות מקצועי. אוקיי. תראי, זה הגיוני המחשבה הזאת, למרות שהיא מוטעת. הגיוני כי השקעתי המון ולמדתי נכון. המון, אז אני רוצה לספר על זה. אבל בעצם את מי הכי מעניין מקצועי? את הקולגות שלי. הרי לקוח... ואת אמא שלי. ואת אמא שלי כמובן. כן. הרי לקוח פוטנציאלי, לא באמת, אין לו את הכלים בכלל לדעת האם אני מקצועית יותר ממישהו אחר בתחום. כן, זה כמו שיגיע לנו טכנאי מחשבים הביתה, ויגיד כל מיני כללות שלא נבין, ובסך הכל אני רוצה שתגרום לי, שתשמור לי את כל מה שיש לי על המחשב. שמעתי שקוראים לזה גיבוי. כן. זה מה שאני רוצה. אבל אם הוא יתחיל לשאול אותי שאלות, יפתח את ארגז הכלים שלו, ויתחיל להוציא כל מיני תוכנות, וישאל אותי מה יותר עדיף, או ינסה להרשים אותי, אני נורא אתבלבל ודי לחץ, וגם מרגיש קצת מטומטמת. כן. בהקשר הזה אני רוצה לספר את הדוגמה הזאת על מרצים באוניברסיטה שיש להם תארים רבים. כן. אבל זה לא ערובה לזה שהמרצה יהיה מעניין. זאת אומרת, אני יכולה ללמוד המון, אבל תכלס כשאני באה לטפל באנשים, תמיד יש את המשהו הזה שאי אפשר ללמוד אותו, הוא קיים בי, אוקיי? כן. כן. אז אני קוראת לזה לזהות את הדומה מושך דומה שלי. אוקיי. Okay. ובמילים אחרות, מה אני רוצה לשדר כדי שמישהו נורא ספציפי יקלוט. כן, okay. ולפעמים זה משהו שהוא בתת מודע של אנשים, נכון? זה לא משהו שאפשר לתמלל אותו. הרבה פעמים זה משהו שמאוד מאתגר למלל, אבל באמת כמו שהזכרת מקודם, זה משהו שהוא באיזושהי אנרגיה כללית שנתפסת, גם משפת הגוף, גם מהאווירה שיש. ואז אנשים מחליטים באמת אם לבחור בכם, או ללכת למישהו אחר, במידה ולא היה חיבור. שגם זה אמרנו שהוא מצוין, כי זה מקצר את הזמן. ומביא לנו רק את מי שדומה לנו או מתאים לנו.